פרק נ"ב. בן 21 שנה צדקיהו במולכו, ואחת עשרה שנה מלך בירושלים, ושם אמו חמוטל בת ירמיהו מלבנה. ויעש הרע בעיני אדוני ככל אשר עשה יהויקים, כי על אף אדוני הייתה בירושלים ויהודה, עד השליחו אותם מעל פניו. וימרוד צדקיהו במלך בבל, ויהי בשנה התשעית למולכו, בחודש העשירי, בעשור לחודש, בא נבוכדרצר מלך בבל, הוא וכל חילו, על ירושלים, ויחנו עליה, ויבנו עליה דייק סביב. ותבוא העיר במצור עד עשתי עשרה שנה למלך צדקיהו. בחודש הרביעי בתשעה לחודש, ויחזק הרעב בעיר, ולא היה לחם לעם הארץ. ותבקע העיר, וכל אנשי המלחמה יברחו, ויצאו מהעיר לילה, דרך שער בין החומותיים אשר על גן המלך, וחסדים על העיר סביב, וילכו דרך הערבה. וירדפו חיל כסדים אחרי המלך, ויסיגו את צדקיהו בערבות ירחו, וכל חילו נפוצו מעליו. ויתפסו את המלך ויעלו אותו אל מלך בבל ריבלתה בארץ חמת, וידבר איתו משפטים. וישחט מלך בבל את בני צדקיהו לעיניו, וגם את כל שרי יהודה שחט בריבלתה, ואת עיני צדקיהו עיוור, ויאסרהו בנחושתיים, ויביאהו מלך בבל בבלה, ויתנהו בית הפקודות עד יום מותו. ובחודש החמישי בעשור לחודש, היא שנת 19 שנה למלך נבוכדרצר מלך בבל, בא נבוזר אדן רב טבחים, עמד לפני מלך בבל בירושלים. וישרוף את בית אדוני ואת בית המלך, ואת כל בתי ירושלים, ואת כל בית הגדול שרף באש, ואת כל חומות ירושלים סביב נתצו כל חיל כסדים, אשר את רב טבחים. ומדלות העם, ואת יתר העם הנשארים בעיר, ואת הנופלים אשר נפלו אל מלך בבל, ואת יתר העמון, הגלה נבוזר אדן רב טבחים. ומדלות הארץ השאיר נבוזר אדן רב טבחים לחורנים וליוגבים. ואת עמודי הנחושת אשר לבית אדוני, ואת המכונות ואת ים הנחושת אשר בבית אדוני שיברו חסדים, ויישאו את כל נחושתם בבלה. ואת הסירות ואת היעים, ואת המזמרות, ואת המזרקות ואת הכפות, ואת כל כלי הנחושת אשר ישרתו בהם לקחו, ואת הסיפים, ואת המחתות, ואת המזרקות, ואת הסירות, ואת המנורות, ואת הכפות, ואת המנקיות, אשר זהב זהב, ואשר כסף כסף, לקח רב טבחים. העמודים שניים, הים אחד, והבקר 12 נחושת, אשר תחת המכונות, אשר עשה המלך שלמה לבית אדוני. לא היה משקל לנחושתם, כל הכלים האלה. והעמודים 18, אמה קומת העמוד האחד, וחוט 12 אמה יסובנו, ועוביו 4 אצבעות נבוב, וחותרת עליו נחושת.
וקומת הכותרת האחת חמש אמות, וסבכה ורימונים על הכותרת סביב, הכל נחושת, וכאלה לעמוד השני ורימונים. ויהיו הרימונים 96 רוחה, כל הרימונים 100 על הסבכה סביב. ויקח רב טבחים את סריה כהן הראש, ואת צפניה כהן המשנה, ואת שלושת שומרי הסף, ומן העיר לקח סריס אחד, אשר היה פקיד על אנשי המלחמה, ושבעה אנשים מרועי פני המלך, אשר נמצאו בעיר, ואת סופר, שר הצבא המצביא את עם הארץ, ו60 איש מעם הארץ הנמצאים בתוך העיר. ויקח אותם נבוזר אדן רב טבחים, ויולך אותם אל מלך בבל ריבלתה, ויקה אותם מלך בבל וימיתם בריבלה בארץ חמת, ויגל יהודה מעל אדמתו. זה העם אשר הגלה נבוכדרצר. בשנת 7 יהודים 3,023, בשנת 18 לנבוכדרצר מירושלים נפש 832, בשנת 23 לנבוכדרצר הגלה נבוזראדן רב טבחים יהודים נפש 745, כל נפש 4,600. ויהי ב37 שנה לגלות יהויכין מלך יהודה, ב12 חודש, ב25 לחודש, נשא אוויל מרודך מלך בבל בשנת מלכותו את ראש יהויכין מלך יהודה, ויוצא אותו מבית הכלו, וידבר איתו טובות, ויתן את כסאו ממעל לכיסא המלכים אשר איתו בבבל, ושינה את בגדי חילאו, ואכל לחם לפניו תמיד כל ימי חייו. וארוחתו, ארוחת תמיד ניתנה לו מאת מלך בבל, דבר יום ביומו, עד יום מותו, כל ימי חייו.